כן, אחרי שהאחים הקדושים נתפסו על גניבה. ויאמר יהודה ואחיו בית יוסף ועודנו שם ויפלו לפניו הארצה. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש הנחש איש אשר כמוני, אפילו בלי גביע אני הייתי יכול מסברה להבין שאתם הגנבים. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני ומה נדבר ומה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך. אנחנו יודעים שלא חטאנו, רק מצא לו בעל חוב מקום לגבות את החוב שלנו. חטאנו, יש לנו חטאים, אם לא היה לנו חטאים אז לא היית יכול עלינו בכלל. הגמרא אומרת בתענית ת' עמוד א', אומרת הגמרא, אדם מפיל על הצרות שלו על הקדוש ברוך הוא, הוא עשה לי, מה אל סוט עשה לאלוהים לנו? והיו המוריקים בדרך את המתוחותיהם, והמצא השני זה לוי, כי שמעון אחיו כבר אסר אותו לעיניהם, והמצא את כספו בהמתחתו, והכרדו על ליבם ויאמרו, מה זאת עשה אלוהים לנו? אומרת הגמרא, איוולת איש תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אתה את הצרות שלך מאשים על הקדוש ברוך הוא, למה הוא עשה לי? למה הוא אמר לי? למה הוא נתן לי? למה הוא? כל הצרות על הקדוש ברוך הוא. יהודה היה לו מלא שאלות פה. כל הסיפור פה מבוים. והוא מרגיש משהו פה לא מסתדר בהיגיון. למה הוא נטפל אלינו הערבי הזה? מה הוא רוצה? וכי את ביתך אנחנו מבקשים? מה אתה שואל אותנו? יש לכם אב? יש לכם? מה לנו ולאבא שלך בכלל? ואם אנחנו מרגלים? אתה שתופס מרגל, אתה שואל אותו, יש לך אבא? יש לך אחים? כמה? מה אכפת לי מהמרגל? תפסת מרגל, בוא נה, מי שלח אותך, מאיפה באת, לאן אתה עולה? מה אתה שואל על משפחה? קשר משפחתי? מה, את ביתך אנחנו רוצים? אדם שרוצה לחתן את הבת שלו, הוא בודק את המשפחה. למה הגמרא אומרת קופתת עמוד בית בבא בתראה, רוב הבנים יוצאים על אחי האם. היום אני לא יודע כמה, כי יש השפעות, כל מיני השפעות, גם מה שאומרת הגמרא בסוכן ונבב, שוטה דנוקה עוד עבורה עוד אימה. אי אפשר להגיד את זה היום, כי היום הוא מביא הרבה דברים מהרחוב, הוא מכניס לתוך הבית. אבל פעם שזה היה הום סקול, כל אחד היה מלמד את הילד שלו שננתם לבניך בתוך הבית, אז מה שהילד מדבר זה מה שההורים, או מאבא או מאמא. גם כאן, אדם רוצה עכשיו לחתן את הבת שלו, הוא בודק מהמשפחה, מההורים, מה הם עושים, מה הם עובדים, שואל אותו יהודה, מה אמר לך ולהורים שלנו? יש לכם אב? יש לכם אח? מה, את ביתך אנחנו מבקשים? מה אתה רוצה מאיתנו בכלל? מה הוא נטפל אלינו הערבי הזה? מביים עלינו, לוקח אותנו לחדר שלו, הוא טבוח טבח ואכן, אומרת הגמרא צדיקה לפעמודה למסכת חולין, הוא טבוח טבח ואכן פרה להם בית השחיטה, ואכן הוצא להם את גיד הנשה. למאן דאמר גויים אסורים בגיד הנשה. מה הוא מראה לנו איך שוחטים? משהו פה מסריח, גוי מראה לכם איך שוחטים? גוי יראה לנו איך שוחטים, ולוקח אותנו דווקא אל הבית שלו, איתי יאכלו האנשים לחם. ממתי סתם אנשים מרגלים ונטפל אלינו? יש לך חשדות, אבל פרעו בפרשת מקץ עוד לימדתי אתכם, שפרעו על חצי רמז שלא לקח את התרופות של הכדורים שלו בבוקר, התעצבן על שר המשקים, הכניס אותו לכלא. מה, מלאכים בודקים? מלאכים מבררים? מלאכים מישהו חשוד? יאללה, הורג אותו, מוריד לו את הראש. אז מה, אתה, משהו לא בסדר כאן, אם הוא חושד אותנו, איך הוא לוקח אותנו כל כך הרבה? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מי שם את הגביע אצל בנימין? לא להאמין בעולם שבנימין גנב. זה הילד שלנו, זה האח שלנו, דם מדמנו, בשר מבשרנו, גדלנו איתו, אכלנו איתו. אנחנו יודעים הוא לא גנב. מישהו הכניס את הגביע בפנים. המדרש חולק, יש מדרש אומר שראה את זה יהודת הגביע, בא לבנימין, נתן לו סתירה. אמר לו, גנב בן גנבה, אמא שלך גנבה את הטרפים ואתה גנבת את הגביע, לא, התפוח לא נופל רחוק מהעץ, אתה לא מתבייש לבוא עכשיו, וכי אינך נתת בו בשליט הזה שאתה גנבת לו את הטבעת, כי רצית להיתפס שהוא ייקח אותך אליו ותהיה המשרת שלו. אבל באופן כללי בפשט יהודה ידע שבנימין צדיק, מה, גם בנימין הצדיק הוא נקרא, הוא כנגד היסוד התחתון. מי שם? ומי שם את כל הכסף שלנו על דבר הכסף אשר בהמתחותינו אנו מביאים להתגולל עלינו, לקחת אותנו לעבדים ואת חמורנו? מי שם את הכסף הזה בפנים? אנחנו לא שמנו את הכסף הזה בפנים? ועוד כסף אשר היה בהמתחותנו הורדנו אליך, ואיך נקנוב מבית אדוני כסף וזהב? חס ושלום, היה להם גם קל וחומר. נו, ולמה דווקא בנימין נתפס? זו היה השאלה הכי מציקה ליהודה. מה פתאום בנימין נתפס? עם כל הסיפור הזה, האלוהים מצא את עוון עבדיך. אנחנו יודעים שאנחנו לא אשמים.
לא גנבנו ולא עשינו כל רע, רק יש לנו ברקורד, זוכר כל הנשכחות עתה. מה שהיה לפני 30 שנה שמכרנו את האח שלנו זה כתוב, זה לא נמחק. מי שחושב שמה שהוא עשה כשהוא היה בן 20 נמחק, הוא טועה טעות מרה. אין נמחק. גנבת, גזלת, ניאפת, קיללת, אישנת, ערקת, רצחת, כל כתוב. איך אומרת הגמרא במשנה במסכת אבות פרק ג' משנה ט' ז', ובדפוסים זה משנה כ', הכל נתון בערבון ומצודה פרוסה על כל החיים, החנות פתוחה והחן ואני מקיף, הפנקס פתוח והיד כותבת, וכל הרוצה ללוות יבוא וילווה. אתה רוצה תענוגים מהקליפה? תפדל, החנות פתוחה, העולם הזה כמו חנות פתוחה, יבוא וילווה. היום הטלפון שלו, האינטרנט פתוח, יבוא וילווה, תהנה מהסתרה אחרה. אבל תדע לך שהגבאים מחזירים ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, ויש להם על מה שיסמוכו, והכל מתוקן לסעודה, זה לעתיד לבוא בגן עדן. אתה רואה מכאן שאמר לו, האלוהים מצא את עוון עבודיך. לא עשינו כלום, אנחנו יודעים שלא גנבנו, החזרנו את הכסף, וזה הילד הזה זהב, נשמה טובה, צדיק הדור. אתה אומר שהוא יגנוב גביע? מה, אנחנו צריכים את הגביע שלך? אבא שלנו זה יעקב אבינו, אתה אומר אנחנו גנבים? חס ושלום. אלא מאי, האלוהים מצא את עוון עבדיך, הוא שם את הגביע, הוא שם את הכסף, הוא עשה את הכל כדי שכולנו נהיה עבדים לאדוני. וכשהוא רואה, הוא אמר אנחנו כולנו עבדים, ופתאום אומר, חלילה לי מעשות כדבר הזה, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו שלום אל אביכם. אמר יהודה, בוא נא, אז זה לא בגלל המחירה. אז משהו לא מסתדר כאן. ובסוף הוא אמר, את כולם אני אקח. אם כנים דבריכם, אז הוא אומר, כולכם ילכו לכלא, תשלחו אחד מכם, איך כתוב שמה? בזאת יבחנו חי פרעה, נשבע, כל פעם שהוא נשבע לשקר, נשבע בפרעה. כל פעם נשבע בשקר חי פרעה. אם תצאו מזה בבוא אחיכם הקטון אינה. מה הוא אומר להם בהתחלה? הוא אומר להם, יוסף, או אשר דיברתי עליכם, מרגלים הזו, מרגלים אתם, ואתם אסרו ויבחנו דבריכם. מה הוא אומר? שלחו מכם אחד. מי ילך ליעקב? אחד. שלחו מכם אחד. ויקח את אחיכם ואתם אסרו ויבחנו דבריכם חי פרעוים, לא כי מרגלים אתם. מה הוא אמר? אחד ילך. ואת מי, מה בסוף הוא עושה? אחד הוא משאיר ואת כולם הוא משלח. בונה, בן אדם לא בקו ה... לא, הוא לא, לא מאה, לא אפוי, מה שנקרא. בן אדם לא בסדר. בהתחלה הוא אומר לנו אחד, אחרי זה הוא אומר לו, אתם יודעים מה, אחד יישאר, אחרי זה את כולם. ובהתחלה מתייחס, ויעשר את שמעון לעיניהם. אומר רש"י, רק לעיניהם עשר את שמעון. איך שהם יצאו? שחרר אותו. ואז הם ראו את שמעון כשהם באו בחזור, אמרו לו, שמעון, איך היה? מה היה בכלא? שוטים, עקרבים, ג'וקים, מה היה שם בכלא? פלטה סבונים, מה היה שם בכלא? מה היה בכלא? אומר להם, לא, לקח אותי האדון לאלכסנדריה, ישבנו שם ספינה בקייק עם פדלים, הביאו לנו גבינה מלוכה, איסמבוסק, איזה יופי מה היה, תשאלו איזה כיף היה לנו שם. אומר, מה כיף? אבל הוא רצה אותך בתור מרגל, הוא תפס אותך. אמר יהודה, בונה, משהו לא בסדר פה. בהתחלה מתייחס אליו לעינינו ככה, אחר כך בואו, משהו לא מסתדר. רבותיי, כמה שאלות כשבן אדם יבוא להקדוש ברוך הוא בעולם הבא, כמה שאלות יש לו? למה נתת אותי עם האישה הזאת? למה הבאת לי את האישה הזאת? ולמה הבאת לי את המשפחה שלה? ולמה הבאת לי את המשפחה שלי? ולמה הולדת אותי חילוני? ולמה עשית אותי ספרדי? ולמה עשית אותי אשכנזי? ולמה עשית אותי נמוך? ולמה לא עשית אותי גבוה? ולמה טעו עשית עשיר ואותי לא עשית עשיר? בבר מינן, למה הבן שלי היה ככה? ולמה הבן שלו היה ככה? ולמה... אדם מלא שאלות! הקדוש ברוך הוא במילה אחת מוריד לך את כל האוויר. כמו שיוסף במילה אחת הוריד את כל השאלות האלה. אני יוסף. העוד אביחי, העוד אביחי לא קשור לתשובה. אני אוסף כל השאלות האלה, ברגע כל השאלות נפטרו. כבר לא היה. כשעבור הקדוש ברוך הוא בעולם הבא עם כל השאלות שלך, במילה אחת יוריד לך את כל השאלות. כאן,
כאן יוסף הוריד להם את כל השאלות, פתאום הכל קיבל היגיון, הכל קיבל היגיון. למה הוא לקח את בנימין, למה הוא לקח את יוסף, מי עשה את זה, כל השאלות שהסברתי לכם עכשיו, פתאום הכל make sense, הכל קיבל היגיון. למה? בשתי מילים, אני יוסף. כשהאדם יבוא לעולם הבא לפני הכיסא הכבוד, ויהיה לו הרבה שאלות על הקדוש ברוך הוא, ולמה, ולמה אני, ולמה ככה, והוא, והאי, ולמה הבן שלי, ולמה הבן שלו, ולמה הבת, ולמה חמי, ולמה חמתי, כל השאלות שיהיה לו בעולם, השם ברגע אחד פותר לו את כולם, ולא יכלו לענות מפניו, לא יכלו לדבר. מה אומר רבי שמעון? אז יש מחלוקת, יש מי שאומר כן, יש מי שאומר לא. בפשט כאן אנחנו מדברים שלא גילה, בפשט של הפסוקים. בפשט של הפסוקים, לא גילה לשמעון. זה היה בפשט של הפסוקים. אז אתה רואה מכאן, הזוהר אומר ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. מה זה כי נבהלו מפניו? אומר הזוהר, כשראו את יוסף חי, אז נבהלו. הרי אבא הוציא מהפה שלו, לא ירד בני אמכם כי אחיו מת. עכשיו מה הוא אמר? אחיו מת. על מי הוא אמר את זה? על יוסף. אז ברית כרותה לשפתיים, איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? איפה ראינו שמישהו שאמר מת כן מת? רחל אמנו. יעקב אמר, לבן, מה דלקת אחריי? מה משמשת הכל כלי? מה אתה עושה? אמר לו, למה גנבת את אלוהי? תגנוב את לבבי ותנהג את בנותיי כשבועת חרב. אומר לו, מה? אנחנו נגנוב את האלוהים שלך? אנחנו צריכים את האלוהים שלך? את אשר תמצא את אלוהיך? לא יחיה, אומרת הגמרא, וזה גם זוהר מפורש בכמה מקומות, כיוון שהוציא מהפה שלו כללת חכם אפילו בחינם הבאה, מתה רחל, מתה עליי רחל בעוד כברת דרך לבוא את ארץ אפרתה, דף קוף דלת מסכת סנהדרין. למה היא מתה? מתה עליי, עליי היה סיבת מיתתה, כי אני הוצאתי מהפה שלי את אשר ימצא את אלוהיך לא יחיה, ולא ידעתי שאשתי רחל גנבה, וכיוון שהיא גנבה, מתה. אז ברית כרותה לשפתיים דף י"ח מועד קטן, וצריך אדם להיזהר שלא יוציא, שם יש מעשה עם שמואל, וגם תפתחו דף סמך במסכת ברכות, ודף י"ט ברכות, בעוד מקומות. ברית כרותה לשפתיים, אז כיוון שהוציא מהפה את אשר ימצא את אלוהיך לא יחיה, מתה רחל בדרך. מתה רחל בדרך? אז איך יכול להיות שיעקב, יעקב, הוא אמר על רחל ומתה. אז איך כשהוא אמר על יוסף, לא ירד בני עמכם כי אחיו מת? איך הוא לא מת? הרי ברית כרותה לשפתיים. אחיו מת, אז מה מת? מת. אלא מאי, אומר המדרש, תדע לך שמתי ברית כרותה לשפתיים? דווקא כשאדם השני אשם. יש לו איזה אשמה, אבל בנימין לא היה לו שום אשמה, רחל כן היה לה אשמה, היא גנבת הטרפים. אז ממילא, על זה היא נענשה שציירה את אבא שלה. יש בשולחן ערוך בסימן, ביורה דעה, סימן רש מם, שמה כותב להלכות כיבוד הורים, ושמה כותב התז שצריך אדם, אף על פי שהאבא רשע לא חייב לכבדו, זה מחלוקת רמב״ם וטוח, אם חייב לכבד אבא רשע או לא, אף על פי שאבא רשע לא חייב לכבדו, אבל אסור לצערו. כי תראה שרחל ציירה את אבא שלה ועל הצער שציירה מתה. מכאן אתה לומד שהיא מתה בגלל שהיא גם ציירה את אבא שלה. אז מתי ברית כרותה לשפתיים? שיש עוד נימוקים אחרים. אז כיוון שהיה עוד נימוקים, זה וזה וזה גורם, ומתה בדרך. היא לא רק מתה בגלל זה. עכשיו מה הוא אומר להם? כי נבהלו מפניו. אומר הזוהר וישלח, קופיין אי, מתו באותה שעה. אתה יודע מה זה כשהקדוש ברוך הוא יבוא בדין עם הבן אדם, ישאל אותו, תגיד לי, מה אתה עושה? מה עשית? למה עשית עבירות? לא, אני עשיתי לשם שמיים. למה? מה, הקורונה? הקורונה? עכשיו הוא יראה לך עכשיו הלכות מהרמב״ם, הלכות מהריף. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. בדף ג' מסכת עבודה זרה, לא בא עם בטרוניה עם בריאותיו. מה הוא יראה? עזוב את הספרים בצד, שים שולחן ערוך בצד, שים רמב״ם בצד, אתה ורק אתה. למה לא באת לבית כנסת? היה קורונה, עכשיו מראים אותו, תפתחו בבקשה ב-29 לספטמבר, איפה הוא היה? פתאום רואים אותו חוגג במסיבות, והולך, איפה הקורונה? איפה הקורונה? יפה מאוד, אתה רואה? למה לא הזמנת העניים אצלך לבית? למה לא הזמנתי? קורונה. היה קורונה, עכשיו זה התשובה של הכל.
היה קורונה, לא יכולתי להבנין אנשים לנים. לא הזמנת אנשים לבית? פתחו לנו ב-27 לשביעי, מה הוא עשה? פותחים, רואים אותו עם החבר'ה שלו, פאפים, עניינים, הוא מחוגג. איפה קורונה? אה? איפה? כולם היו מחוסנים. תגיד את זה בבטן של מעלה, משה, לרם מה יענו. מאיפה אתה מביא את החידושים האלה, משה? מאסטר ספלינטר? אה? אתה מנסה לסנגר עליהם. שמה עולם האמת. שמה אין קשקושים. עכשיו, זה, אומר הזוהר, לא יכלו אחיו לענות כי נבעלו מפניו. שהשם יראה לך את הפנים של עצמך. יראה לך את הסתירות, עזוב שולחן ערוך, שים בצד, רמב״ם שים בצד, הלכות שים בצד. בוא נראה אותך מצדיק את הדיבורים שלך ואת המעשים שלך, איך אתה מתנהג. וכל מה שאתה תראה, יראו לך אם זה היה אמיתי או לא היה אמיתי, וזה כי נבעלו מפניו. היה איזה רב אחד, בא אליו איזה חכם. חכם בלילה. אתה שומע, משה? שאל אותו, תגיד לי, איך יכול להיות בעולם שהוא חלם על 11 כוכבים משתחווים לי ולא חלם על דינה? שגם דינה תשתחווה לו. למה רק האחים משתחוו לו? אז היה צריך להשתחוו, היה צריך לומר כמה כוכבים משתחווים לי? 12 כוכבים או 13 יחד עם יעקב. נו, אז למה הוא לא חלם על דינה שתשתחווה לו? שאל. שאל, נכון, הכוכבים, נו, אז זה 12 כוכבים, בדיוק. צריך הייתה דינה להשתחוות או לא? כן, למה הוא לא חלם על דינה שתשתחווה? אז הוא אמר, תשמע, יוסף הצדיק, את מי הוא לקח? מי לקח לבת, לאישה? אסנת. אסנת זו הבת של דינה, נכון? אסנת זו הבת של דינה. הבת של דינה נמצא שדינה זו חמתו. חמתך אפילו בחלום לא תשתחווה לך. זה הטעם. הבנת? אהבת? יופי, תגיד את זה עכשיו לרב סופר. יפה. אז זה מה שהוא אומר. אחר כך הוא אומר לו, ויגש אליו יהודה ויאמר בי, אדוני ידבר לעבדך דבר באוזני אדוני, והיה לי חרפך בעבדך כי חמוך כפרו. הוא אומר לו, תשמע, אתה תביא את העבד שלך, זה שהלכת אחריו לבלש אחרינו, ותגיד לו, את האמת, תגיד שאתה שמת את הגביה. על איזה עבד? את מי הוא שלח? את הבן שלו, נכון? מנשה הבן שלו. לך תביא, ידבר לעבדך, העבד שלך מנשה, תגיד, תביא אותו לפה. תביא אותו לפה שיגיד את האמת. תפסיקו לעשות עלינו סקנדלים. תתפרו עלינו תיקים, כמו שעושים כאן. אל תתפרו עלינו תיקים. תגיד את האמת, ידבר לעבדך באוזני אדוני. ועל יחר, שמה הוא ידבר? שהוא עשה את הכל, ועל יחר אבך בעבדך, שתעשה את עצמך כאילו אתה כועס עליו, למה לא בדקת את כולם? בדקת רק את הגדול ואת הקטן, כי בגדול החל ובקטן קילה. כי חמוך כפרו, אתה רמאי ושקרן, ואנחנו יודעים שאתה משקר. זה מה שהוא אומר לו, אל יחר אבך, אל תעשה את עצמך שבאמת הוא עשה, הוא היה צריך לבדוק את כולם. כי איך העלה אל אבי והנער איננו איתי? שואל יוסף, הוא לא יכול להתאפק, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. למה הוא לא יכול להתאפק? איפה הייתם כשמחרתם אותי? מה אתם מספרים סיפורים? והנפשו קשורה בנפשו. אני ואבא, הנפש שלנו הייתה קשורה פי אלף יותר מאשר אבא ובנימין. ואיפה הייתם כשמחרתם אותי, כשאתם אמרתם לו, אקר נא, כתון את בן חיי? מה אתה מספר לי סיפורים שכואב לכם על האבא? כי לא יוכל לעזוב את אביו, והיה עזב את אביו ומת, נפשו קשורה בנפשו, והיה כראות כי אין הנער ומת והורידו עבדך את צוות עבדך, אבינו ביגון שאולה. יהודה, איפה היית עם הסיפורים האלה? איפה היית כשמחרתם אותי, כשהורדתם אותי למצרים? לכן כשיוסף היה לו מה לדבר, לא יכול יוסף יותר להתאפק. זהו, הוא לא מסוגל יותר. עד שהוא בא ומתוודא, אני יוסף, העוד אבי חי, מתו במקום. כך כותב הזוהר. באותו רגע נפחו נשמתם ומתו במקום. למה היו צריכים למות? כי אומרת הגמרא ביומה פיוו, שאבון חילול השם לא מתחפר אלא עד המיטה. והיה חילול השם עצום, איך הקדוש ברוך הוא לא שמר על הבן של יעקב אבינו. כמה שמעלן שהילד הזה זה מהאבונות של האבא.
אז היה חילול השם, לכן היה צריך לכפר על החילול השם הזה, לא יכופר לכם האבון הזה אתם מותון, כיוון שמתו התחפר להם אותו אבון, אז זה היו צריכים למות. נו, אני אוסף העוד אבי חי, איך הם לא הכירו אותו לפני? מה תספרו לי, חתימת זקן, לא חתימת זקן? זה דחוק קצת לכאורה, זה קצת דחוק לכאורה. מה, אני שואל אתכם, עכשיו אני עם זקן, אחרי זה אני אגדל לכם זקן עד כאן, אני נראה מישהו אחר לגמרי? אותו בן אדם. משה, משבוע הבא אתה מתחיל לגדל זקן, אנחנו נראה אותך זקן אבל זקן, אה? של ההוא מפינוקיו, עד כאן. תגדל, ואז אנחנו נראה איך אתה נראה, נראה אם נוכל לזהות אותך ברחוב. כן? אתה תענה תשובה. או. כן. בקיצור, אז שאלה טובה, איך יכול להיות בעולם שלא זיהו אותו? אתה רוצה להסביר לי איך יכול להיות לא זיהו אותו? אז הרמב"ן כותב נס, נס. באמת, היו צריכים להכיר אותו, אבל נס, זה היה נס שלא הכירו אותו, מעילת העילות וסיבת הסיבות. רבי יעקב קולי כותב לא נס, היה במצרים חוק שכל מי שהוא מלך אי אפשר לראות את הפנים שלו, שמים עליו מסכה. ולכן יוסף הצדיק כשהוא דיבר איתם, היה לו מסכה של פרעונים, ככה עם ריסים ולק והכל שם, זה, מסכה של פרעונים, וכשהוא התוודה, הוריד את המסק, אני יוסף, העוד אבי חי, ואז נבעלו מפניו, כי הוא הוריד את המסכה, ואז הם קלטו ומתו במקום. הבנת? אתה רוצה לסליח את האפקטים עוד פעם? הבנתי. נו, אז זהו, זו המסכה. עכשיו, יש מי שאומר שלמה הוא תמה? כי הפנים שלו היו דומים לפנים של יעקב אבינו. אז אם הפנים דמות דיוקנו, אלה תולדות יעקב יוסף, והיו דומים אחד לשני, איך לא ראיתם אותי? אז התשובה לזה, שגם אם תגיד בלי מסכה, וגם אם תגיד בלי נס, זה לא דומה. כי הם לא ראו את אבא כשהיה צעיר. יוסף בן 30 שנה כאן. הם רואים את אבא שניים זקן, כבר בן 130. הם לא ראו את אבא מעולם כשהוא היה צעיר. לא היה תמונות כמו היום, שאתה רואה איך אבא היה נראה כשהוא היה צעיר. ולכן הם לא יכלו לדעת שהוא נראה בדיוק כמו אבא כשהיה צעיר. אז ממילא אין כאן שום מקום לקושייה ואין תימה. אז הוא שואל אותם, עוד אבי חי? אבל אמרו לך, עוד שלום לעבדך אבינו. אמרו, אלא מה? הרגע הם שיקרו לי ואמרו, ואחיו מת. אז אם שיקרו ואחיו מת, אולי שיקרו לי גם שאבא חי, ולכן הוא שואל אותם, העוד אבי חי. ויאמר יוסף אל אחיו, קשונה אליי, זוהר לך לך צדיגים אל עמוד ב' כותב, יראה להם שהוא מהול. אז מה? אז מה אם הוא מהול? יש הרבה גויים שהם מעולים. יש גם כאלה נולדים מעולים. ויש אצל המשפחה המלוכנית באנגליה, שמורידים להם לכל הנסיכים שלהם, מורידים את האורלה. הרמב״ם כותב מאוסי האורלה, מלא מחלות באות מהאורלה, זה מקעה את החושים כשהם חותכים את זה, יש עוד מה להעריך בזה, אני לא רוצה, אז יש גויים גם שמעולים, אז יראה להם שהוא מעול, אז מה, יש גם אחמד שהוא מעול, אז מה איזה ראייה זאת? אלא כותב הרמב״ם, בהכרח שם הוויה היה מאיר על הברית שלו, ולכן הוא הראה להם שהוא מעול וקדוש, לא סתם מעול, כי מי שהוא פוגם את הברית, אז שם הוויה שר ממנו. כשהוא יצא מהגוף, האורלה שלו אוטומטית גודלת, וכשהוא ירד לגיהנם, אברהם אבינו לא יציל אותו. ירובין דף יוטט עמוד א', הגמרא אומרת שמה, שאברהם אבינו יושב בפתח של גיהנם. כל מי שהוא מעול מציל. אז אין יהודים בגיהנם, כי כל מי שהוא מעול, אומר הרמק, חס ושלום, כל מי שהוא מעול ושם הוויה עליו, אז אברהם מציל אותו. אז למה הוא בכלל ירד לגיהנם? שישר ילך לגן עדן. עצם הירידה לשם זה חלק מהעונש, הוא היה צריך להצטער מהפחד. עצם זה שהוא ירד למטה, הוא נהנה, שהוא מפחד. מה, הייתי בשיעורים של הרב מאיר אליהו, גיהנם ואש וסטייקים, בטן גב, ויש כאלה רבנים, הוא מדבר איתך, צולים, מתגנים, מבשלים, שכחת תיאבון. כל הזה. איך אמרו בגיהנם? אין מעודה, אין בתנור, אין מבושל, הכל על האש.
שמה שורפים. אתה מבין? ככה זה הולך. אברהם אבינו מבקש מאליעזר, שים נא ידך תחת יריחי. מה זה תחת יריחי? מה הוא ביקש להשביע אותו? בברית מילה. למה בברית? בשם הוויה שנמצא על הברית מילה. על זה הוא אומר. לכן זה המזוזה של הגוף. כמו המזוזה שומרת על כל הבית, הברית שומרת על כל הגוף. אם המזוזה תקינה, שדים מזיקים לא יכולים להיכנס לבית, גם אם המזוזה של הגוף תקינה, אז דיבוקים וצרות ובעיות ועניינים לא יכולים על הבן אדם. כיוון שפגם את הברית, פגם את המזוזה, נכנסים כל המזיקים, ואחר כך פתאום יש לו מוחין דקטנות, אין לו כוח ללמוד, לא בא לו לעשות כלום, לא מוצא טעם בתלמוד, לא מוצא טעם בלימוד, לא מוצא טעם בתפילה, הכל תפל, מכנס לו בלבלות, כי הוא לא מספיק שומר על הקדושה של הברית מילה שלו. שלכן זה נקרא יסוד, כי כל הבניין הרוחני על היסוד של הקדושה. זה המזוזה של הגוף. היה אצל הרב שלי, השם ישמור אותו, הרב צבי יוסף בן פורת, שבאה אצלו אמא אחת עם המזוזות שלה, הוציאה את כל המזוזות מהבית, ובאה, הוציאה את המזוזות, באה לרב. אמרה לו, תבדוק לי את המזוזות, משהו לא בסדר עם המזוזות. אמר לה, מה קרה? היא אומרת, אל תשאל, אני כבר לא יודעת מה לעשות. אמר לה, מה קרה? אמרה, הילד השלישי שלי כבר חזר בתשובה. לא יודעת מה לעשות. אמר לה, מה? היא עושה מה, אנחנו משפחה ככה, אפילו לא שומרים, וזה ילד שלישי, נשאר לי עוד אחד הרב, שלא יחזור גם הוא בתשובה, אני מתאבדת. תבין מה דיברה. שלוש, אמר לה, אם המזוזות האלה גורמות להחזיר בתשובה, אני קונה את זה ממך, אם זה ככה. יש גם אנשים כאלה, מה זה יועיל? ועלתה, אל תעצבו ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי, כי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. אז מה הוא אומר? אל תעצבו. למה? כי אם אתם תעצבו, לא תוכלו להבין את התורה. אדם שהוא עצוב, כל הצינורות סתומים. רבנו הארי כותב בשער רוח הקודש דף יהוד, שכל המעלות שהוא זכה, היה בזכות מידת השמחה. כשאדם שמח, התורה מתיישבת פה. כשאדם שמח, התורה כיפית, התורה מתוקה, התורה מעניינת. כשאתה שמח, אבל כשאתה בדיכאון על עצמך ועל החיים ואתה שונא את עצמך ואיך הסתכלתי ולמה עשיתי ומה ראיתי, בחיים אתה לא תגדל בתורה. כל הצינורות של החוכמה, מבועי החוכמה נסתמים. לכן אתם רואים כל הגדולים היו אומרים אבו לי מנגן, דף למד עמוד בית מסכת שבת, הגמרא אומרת על אלישע הנביא, אבו לי מנגן והיה כנגן המנגן ותהיה עליו יד השם. מלמד שאין רוח הקדש הורה אלא מתוך ניגון, מתוך שמחה. ככה היינו על דבורה הנביאה, סמכבב מסכת פסחים, אורי אורי דבורה, אורי אורי דברי שיר. הייתה מהשבעה הנביאות, שרה מרים דבורה אביגיל אסתר חנה חולדה, מגילה י"ד. ומה זכו כל הנביאות להתנבא? בזכות מידת השמחה. יונה בן אמיתי, תוספות מביאים מהירושלמי, מסכת סוכה דף נון. אומרים תוספות שמה, יונה בן אמיתי מעולה רגלים היה. הוא היה, לא אדם תגיד, אני יודע מה ראש ישיבה, איזה מגיד, איזה משי ואיזה מוץ. לא, כמו הוא היה, מעולה רגלים היה. סתם אדם פשוט. ואיך זכה להתנבא את הנבואה העצומה על נינווה, שקוראים אותה ביום הכי קדוש, בזמן הכי קדוש. מנחה של כיפור זה רעבה דרעבין, זה עולים עד למעלה במנחה של כיפור. מתחילים לתקן את זה, עד עכשיו תיקנו את נוקדזה. כך זה היה נקודה חמישית, ככה לפי הרשש כדי ליישב את הסתירה בשער הכוונות. אז הוא כותב שרק ממנחה מתחילים לתקן את זה. אתה יודע איזה עצום? מה זה חיונה בן אמיתי? אומרת הגמרא מעולה רגלים היה, אדם פשוט ולא זכה לכל הגדולה שלו, אלא בזכות שהיה שמח בשמחת בית השואבה. ולמה נקרא שמה בית השואבה? שהיו שואבים משם רוח הקודש. וככה ראינו על יעקב אבינו. כל זמן שיעקב אבינו היה באבל על הבן שלו, אז הוא היה בצער. עכשיו אני לא מבין, אחרי שנה גזרה על המת שהשתכח מהלב, אבל הוא לא מת יוסף. הוא היה צריך אחרי שנה להפסיק לפקוט. הוא היה צריך להפסיק לפקוט אחרי שנה ולהיות שמח. וזה בדיוק ההברקה שהיה להם למכור את יוסף ולא לרצוח אותו. כי אם הם היו רוצים לרצוח, אם הם היו רוצחים אותו, את יוסף, אבא היה באבל כמה זמן? שנה. אחרי שנה המת ישתכח מהלב, תחזור אליו רוח הקודש, והוא יקלוט שאנחנו רצחנו אותו. מה בצע כי נהרוג את אחינו וחיסינו את דמו? מה נחסה את הדם מאבא?
הרי אבא יקלוט אחרי שנה כשעוד פעם הוא יהיה שמח ורוח הקודש תשרה עליו, הוא ידע ברוח הקודש שאנחנו רצחנו אותו. הנה עוברת אורחת ישמעאלים, בוא נמכור אותו וידנו לא תהיה בו, ואז אבא יהיה בצער 22 שנה והוא לא ידע לעולם שאנחנו מכרנו אותו. זה היה הברקה, וזה היה הברקה שלהם, כדי שהם ידעו איך לחסות את דמו שלא ידע, שלא יכיר אותם. אז זה מה שהוא אומר, כשאדם הוא בצער, אתם רואים, ויער את עגלות הצו אשר שלח פרעה, אומר הזוהר וישב דף קופי, זוהר ויחי רשת את זין, ותחי רוח יעקב אביהם. מתי חיה? כשהוא ראה, רב, עוד יוסף בני חי, אל חי ראינו בטרם עמות. רק אז השם מתחיל לדבר איתו, והי במרות הלילה ויאמר לו יעקב, יעקב, אנוכי אל תירא מרד אתה מצרים, אנוכי אהלך, אנוכי ארד עמך מצרים, ואנוכי אהלך גם עלו. תראו איזה כבוד עשה לו הקדוש ברוך הוא שירד למצרים ביחד איתו. זוהר פרשת שמות דף אי. הזוהר כותב, אם היינו יודעים מזה יעקב אבינו, היינו מלחכים אפר כמה קילומטרים סביב מערת המכפלה. לדעת איזה אדם עצום שהקדוש ברוך הוא רצה להידבק בו. מרוב הקדושה, מרוב ה... ולמה השם לא דיבר עם יעקב כל השנים האלה? למה לא דיבר? אז יש מי שאומר, צירפו את השכינה. יש מי שאומר, אפילו בלי לצרף את השכינה. מה הקדוש ברוך הוא כפוף לזה? אז צירפו. אז הוא לא. זה יעקב אבינו. למה שיסבול? אלא מה? הוא היה בצער. כשאדם בצער, שכינה לא יכולה לדבר איתו. אז כיוון שהיא לא יכלה לדבר איתו, רק ראה את עגלות הצו אשר שלח פרעה, ותחי רוח יעקב. מי זאת הרוח הזאת? זאת היא השכינה. אז היה לו רב, עוד יוסף בני חי. אז שרתה עליו השכינה, וחזר והתנבא עוד הפעם. אז הוא זכה לזה. אז זה אמר, אל תעצבו ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי. אז אם אתם תעצבו, אתם לא תדעו, כי למחיה שלחני אלוהים עליכם. אתם לא תדעו, אז אל תעצבו, עדיף לכם לא להיות עצובים, כדי שתזכו להבין שהכל היה עילת העילות וסיבת הסיבות. זה היה הטעם מה שהוא אומר. אחרי זה הוא אומר להם, לכו, תגידו לאבא את כל כבודי, סמני אלוהים לאדון על כל מצרים. מה זה סמני? המפרשים אומרים, סמני, אני שם את הקדוש ברוך הוא לאדון על כל מצרים, הוא האדון, לא פרעו. אמרתם לאבי, ראיתם את כל כבודי. מה כבודי? תגיד לו. אני בכלל לא שואל. קודם כל תגיד לו, אני צדיק, אני שומר, אני מניח תפילין עדיין, אבא, אל תדאג. אני שומר שבת, אבא, אל תדאג. מה אתה אומר את כל כבודי? מה זה כל כבודי? על זה, על כבוד מדומה אתה מתגאה? לא. אם אני מלך של מצרים, אם אותי מכבדים, אם אותי מרוממים, זה כבר אומר שאני כבר צדיק, כי הקדוש ברוך הוא מקביע אותי. אם אני הייתי פוגן והורס ומשחית, השם היה משפיל אותי למטה. ככה שמתנהג עם מי שהוא אוהב, עם מי שהוא שונא משלם אל פניו. אבל מי שהוא אוהב, אז הקדוש ברוך הוא מרומם. אני לא מבין למה יעקב לא הלך לקבל את אבא שלו. אתה השליט של מצרים, תגיד לפרו, בוא נה פרו, תן לי חופשש, אני רוצה להביא את אבא שלי. עולה על המרכז. איך לקבל את פני אבא שלך? אתה אומר לו, רדע אליי אל תעמוד. חם, אל תחוס על כליכם. למה הוא אומר להם את זה? לא כמו אבא. במקום סכנה. נכון? אינכם אל תחוס על כליכם. עזבו את כל הבית. אל תתחילו להרוס לי, להביא קמפיני מובינג. אל תביאו לי עכשיו חברת הובלה. שתתחילו לאסוף לכם את זה, ולשים את זה שלא יישבר בניירות של עיתון, ולהתחיל לאסוף את הכל. אני מכיר את אבא, הוא חזר בשביל פחים קטנים גם הוא חזר. תגידו לו, כל טוב מצרים לכם הוא. עזוב את הבית איכשהו, סגור את הבית ורד אליי. זה מה שאני רוצה. תבוא. אני שואל, למה יוסף לא עלה לקבל את אבא שלו? שיאסוף. הגמרא בכתובות סמך בית עמוד בית, הגמרא מביאה שמה על רבי חנניה מלך חינאי, שלח ללמוד תורה שנים רבות, ואחרי שנים רבות השתנו שבילי דמתה, חזר לעיר, לא הכיר את העיר, רמות בית, רמות ג', כבר תלפיות, עוד הוסיפו, עוד מראים, לא הכיר את העיר, כל העיר השתנתה, פתאום רכבת, פתאום רואה גשר המיתרים, פתאום הוא עתיקה קדישה, הוא מלפני ימים ימימה, אחרי 50 שנה חוזר לעיר שלו, כל העיר השתנתה. הגמרא מספרת שמה באיזה דרך הוא מצא את הבית שלו, הגיע לבית שלו, ראה את אשתו, אמר לה, הרבנית, חזרתי! אומרת הגמרא, איך שראתה אותו, נפחה נשמתה ומתה במקום. לא יכלה, הלב לא סבל את זה, הלב דפק, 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 מהר, טטטטט, קיבלה דום לב ומתה במקום. אמר רבי חנניה מלך חינאי, הענייה הזאת לשווא חיכתה,
יהי רצון לפניך ריבון העלמא שתקים אותה לתחייה ועמדה וקמה. אם יוסף הצדיק הקשיש יעקב, מה היה קורה ליעקב? היה מת במקום. אבל כל הדרך עד לשם וכל המחשבות לאט לאט הביא לו את זה בהדרגתיות, לכן הוא לא רצה. נו, אז אם רבי חנניה בן חכינה הצליח להקים את אשתו, אז לא היה יכול יוסף להקים את אבא שלו? אין סומכים על הנס, דף זין מסכת מגילה. לא בכל שעה אתה מתרחש הניסה. ולכן אם אפשר לעשות את זה שלא בדרך נס, ככה היה, ולא רצה שיעקב חס ושלום יהיה לו בעיה. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף לאורות גושנה. למה שלח לפניו? בית אולפנה, אמר לו יעקב, אנחנו יורדים עכשיו למצרים, אנחנו הולכים לגלות ארוכה. הולכים גלות ארוכה? צריך מקום ללמוד, צריך בית מדרש. מסכן בן אדם שגר בין חילונים ואין שם בית מדרש. אתה עושה שם? אסור לאדם לדור במקום שאין שם 10 בטלנים. לא גרים במקום שיש שם בית מדרש, שיושבים לנו, לא בית כנסת, בית כנסת, כל העולם ברוך השם מלאים. איך אמר לי אחד, לא מפחד לרדת לגיהינם. אמרתי לו, למה? הוא אומר, בטח גם שם יש בית חבד. אני אלך לשם, יצילו אותי. בתי כנסת יש לה אלפים ולרבבות, בית מדרש, אבל לא בית מדרש סגור. נפתח רק יום שישי שבת, פתוח, כל השבוע, זה ברכתו של בית מדרש. לא עצים ואבנים, לא רק פאר עוד ועדר, זה גם חשוב, שבת אף יוד, אבל זה לא העיקר, העיקר יושבים, לומדים. חכמים, יש את מי לשאול ללכות דמים, יש את מי לשאול ללכות סתם, יש מי להתייעץ בחינוך הילדים, יש, זה אדם זכה לגור ליד חכמים, אשרה וטוב חלקו ייקחו אותו עולם הבא. כשהסתיים הקדנציה שלו בעולם הזה, בזכות שהיה ליד החכמים, הולכת חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. משרב מי שגר ליד החכמים, יעלה למעלה ויראה את הזכויות שעשו לו. נו, אז עכשיו יהודה, יעקב אומר ליהודה, אנחנו צריכים ללכת. עכשיו לגלות ארוכה. מה נעשה במצרים שם? הארץ תמאה, אווירת תמאה, אפרת תמאה, אבת הארץ. מה נעשה? לך לשם עוד לפני שאני מגיע. בניין, הולכים לעשות מגרש, כן? בלי מכרז, בלי כלום, זה מהמפלגה. סידר שסדר לנו שאנחנו בונים שם בית מדרש עם ספרים, עם שוטים בהלכה, עם כל שיהיה לנו שם, תלמוד בבלי, ירושלמי, הרי האבות למדו את כל התורה כולה, כ"ח עמוד ב' במסכת יומא. אז כל התורה תסדר לנו, נשב שם נלמד. למה לא יכול להיות בעולם אדם יגור ליד מקום שאין שם בית מדרש? לא יכול להיות. אתה רוצה להיות תלמיד, אבל לא, יש בית מדרש והוא בבית שלו אף פעם לא נכנס. אז מה עשית בזה? מה עשית בזה? בית מדרש שתיכנס, שתתפלל שמיים, אנשים עם כובעים שחורים שהילדים יראו, שיראו שיש דת, שיראו שיש יראת שמיים, שיראו שיש תורה. תשב תלמד שם, אבל יותר כיף לי ללמוד בבית. לעולם אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת, שהרי ההלכה הזאת כמה זמן מתפרשת ולא מצינו לה, איך הגמרא אומרת את זה? איזה גמרא? שבת נון ד' בביצה חף ג'. אל תמנע את עצמך מבית המדרש, תיקח את הילדים שלך שישבו, קצת ירעישו, קצת זה רעש, בית מדרש זה רעש, זה לא מוזיאון. יושבים, לומדים, אבל שלא יפריעו לאחרים, יראו כובעים שחורים, יראו חולצות לבנות, יראו תלמידי חכמים יושבים לומדים. תמכור את הבית שלך, אפילו וילה בקיסריה, תמכור אותה, תקנה בית שתי חדרים בגאולה. תראה שמה, בגאולה. בוכרים סיטי? מה עם הפנטאוס שלך? בנית או שעוד לא? מה עשית? יופי. זה עדיף, הכל מעלים מנווה הרעה של ארץ ישראל, מנווה היפה של ארץ ישראל לנווה הרעה של ירושלים. לכן שלח אותו גושנה, הדבר הכי חשוב אצלנו בעולם. הכי חשוב זה התורה. ולכן כשאדם לומד תורה, אוכל תורה, יושן תורה, קם תורה, זה למה אנחנו מסתובבים בשמחת תורה סביב התורה. למה? הכל סביב התורה. יש את התורה שבכתב זה התורה, ועוד אחד עומד שם, זה רמז לרבי, כן? ומסתובבים. למה? מסתובבים. למה לא שמים את התורה ורוקדים בינינו? למה תמיד סביב התורה? לרמוז לך, כל החיים שלנו זה סביב התורה. אתה מתחתן, אתה הולך לרבי, אתה הבאת ילד בן זכר, הולך לרבי, בת נקבה מביא עושה ברכה מהרבי, בר מצווה זה אצל התורה, הולך עבודה, יש לך שאלות בחושן משפט בעבודה, שואל את התורה, שאלות בתארת משפחה, התורה, הכל
אצלנו זה התורה, כל החיים שלנו זה סביב התורה. סביב התורה, תורה שבכתב, וסביב הרבנים, תורה שבעל פה, ושתיהם ייקחו אותך למשכנות שעננים אחרי 120, תזכה ולהאריך ימים בזכות שהיית דבוק בתורה. וכל מי שדבוק בתורה, אין ספק שהשם מרחם עליו ומונע ממנו צרות ויסורים, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו במהרה בימינו אמן. מי שרוצה ספרים שלנו על התורה ו-USB ושוטים נמצא אצל אהרון בחוץ.